כשאני באה לפה פעם ביום להתפלל, זה כמו לחבר את עצמי לאיזשהו מטען ענק של ערכים, של אמונה, של כוחות, של מוטיבציות, ומפה הכל מתחיל. יש פה חיבור אמיתי לשורשים שלנו כעם, כי פה קבורים האבות שלנו, פה הם חיכו לנו אלפי שנים שנחזור. המקום הזה הוא בעצם המקום שהופך את כולנו לעם אחד. תמצית העשייה שלי בחברון, לחבר את כל עם ישראל לעוצמות, לשורשיות של המקום המיוחד הזה. הגענו לפה, היינו מתי מספר. היום מגיעים לפה מאות אלפים, ברוך השם, ועוד יגיעו יותר ויותר. אדוני ראש הממשלה, הנושא שלנו הוא יוקר המחיה. אלה האנשים הכי חסרי ישע בחברה שלנו. גם בנושא ההסתה, צריך לעבור מדיבורים למעשים. כמה אפשר להתלונן על ההסתה של אבו מאזן? לא משנה מה הנושא, אם זה אלימות שוטרים, אם זה נושא של עזרה לקשישים או לנכים, אם זה נושא של ארץ ישראל. לחבר את עם ישראל לערכים שאנחנו מאמינים בהם, שבסוף הם שייכים לכל עם ישראל. החיבור לתורה, החיבור למסורת, החיבור לארץ ישראל, החיבור לערכים של חסד ושל חמלה. הנושא הזה של החיבורים, בגלל שהוא אמיתי, הוא גם עובד. מי שאיתר בסופו של דבר את גופות שלושת הנערים החטופים, מתנדבים מבית הספר שדה. אנשי בית הספר השדה הזה, בסיוע של חברת הכנסת אורית סטרוק, עוברים ממקבל החלטות אחד למשנה ואומרים, תקשיבו, תנו לנו לנסות, מה אכפת לכם? הרגשתי גם חובה כחברת ועדת חוץ וביטחון. הכרתי טוב את אנשי השטח שלנו, האזרחים. יצרתי קשר ופעלתי לחיבור הזה, שבסופו של יום הביא אותנו לתוצאה. לא נולדתי בצנות הדתית, ולא גדלתי ולא התחנכתי בצנות הדתית. פה בבית הזה למדתי תורה, למדתי אמונה, אבל יותר מזה, למדתי מה זה חיים של תורה, מה זה חיים של אמונה, מה זה חיים של מסירות נפש. לרבנית דרוקמן היא הדמות שאני הולכת לאורה כל חיי. חיים של קודש עם פרקטיקה של לעזור לכל מי שצריך. האנרגיות שלי והערכים שלי והשאיפות שלי מגיעות מפה. ההתיישבות הצעירה זה משהו כמו 70-80 יישובים שהוקמו ב-15-18 שנים האחרונות על ידי החבר'ה הכי אידיאליסטים, חלוצים בני דורנו, שיכלו לגור ביישובים הוותיקים, בווילות מפוארות, אבל הם בחרו לצאת מאזור הנוחות שלהם, להגיע למקומות האלה, להרחיב בעצם את גבולות ההתיישבות, להקים יישובים חדשים, ואנחנו באנו לשנות את זה, להסדיר את כל היישובים של ההתיישבות הצעירה, לאפשר לאידיאליסטים האלה, לחלוצים האלה, חיים נורמליים. אני לא נבחרתי בגלל שאני אישה. נבחרתי בגלל מה שאני. המון נשים בציבור שלנו, שהן עושות דברים גדולים ועצומים, לא בגלל שהן נשים, והן זכאיות לכך שתהיה להן איזשהו בת דמותן שנמצאת גם בכנסת, ומבטאת אותן. הציבור הזה חייב שיהיה כוח גדול, משמעותי בכנסת, שיבטא את הערכים שלו וילחם עליהם.